סובלנות זה תמיד דבר פרדוקסלי, כיוון שאתה לוקח את זה לקיצוניות אחת, אז אתה מקבל את הכל, הכל מקובל לך, גם מי שלא סובלני, ואם אתה אומר, אני סובלני רק כלפי מי שסובלני, אתה לא יכול להגיע בקצה השני, אני סובלני רק כלפי מי שסובלני כמוני. זאת אומרת שכאילו, אני סובלני, אבל אני בעצם מוכן רק לדעה שלי. דעתו של חצי העם היא לא לגיטימית, ולא צריך להתווכח איתה, כי פשוט אנחנו מדירים אותה. אז זה, באמת, אתה צודק שזה הליברליזם גולש בצד הזה לבולשביזם. אבל יש גם בלבול פילוסופי, והבלבול הפילוסופי הוא בין רלטיביזם לסובלנות. ההנחה שהסובלנות האמיתית זה שוויון בין ערכים, לא רק שוויון בין בני אדם. ואם כל הערכים שווים, אז יש דמוקרטיה של ערכים, לא של בני אדם, ובדמוקרטיה הזאת כל מערכת ערכים היא שווה. וכמובן זה מגיע לפרדוקס, אז כאילו, אז לפי השיטה הזאת, הנאציזם הוא גם כן צריך לקבל את מקומו השווה ליד השולחן.